אמר שלמה המלך בקהלת, טוב שם משמן טוב, ויום המוות מיום היוולדו. לכאורה הרי תחילת הפסוק לא קשור לסוף הפסוק, ובאמת יום המוות יותר טוב מיום הלידה. אבל הפירוש הוא כך, שמן טוב זה בושם משובח. אם יש לך שם טוב של ירא שמיים, עובד השם, ישר, נאמן, זה יותר טוב מבושם משובח. כי הבושם מגיע למטר שניים וזהו, אבל שם טוב מתפזר בכל העולם. ויום המוות לא של כל אדם, אלא זה שיש לו שם טוב. יום המוות שלו יותר טוב מיום היוולדו. למה? כי הוא עבר מסלול. בפירוש על קהלת הבאנו שם דברי חז"ל במדרש, שתי ספינות שהיו מפליגות בים הגדול, אחת נכנסת לנמל ואחת יוצאת. זו שנכנסת היה שקט בנמל, אף אחד לא ממתין שם. זו שיוצאת כולם מריעים על החוף, נפרדים עכשיו מהמשפחה, זה היה מסע של שנים, ועד שיפגשו לא היה טלפונים. היה שם פיקח אחד, אמר להם חילוף הדברים אני רואה. זו שיוצאת למסע, אני לא מבין מה השמחה, הרי כמה שערות היא תיקלה בים, מי יודע אם תגיע למחוז חפצה בשלום. וזו שנכנסת, עליה צריכים לשמוח, שעברה את המסע בשלום. כך תינוק נולד, לא יודעים איזה מסלול חיים הוא יעבור, איזה ניסיונות יהיו לו בחיים, האם הוא ישרוד, אם הוא ייפול. אבל אדם שסיים את מסלול החיים שלו ויש לו שם טוב, כי הוא הלך תמיד בדרך השם, עם ישרות ונאמנות, מצוות בין אדם לחברו, בין אדם למקום. האדם הזה, יום המוות שלו יותר טוב מיום היוולדו, כי הוא עבר את המסלול חיים בשלום. לשם אנחנו צריכים לשאוף להגיע.